טוב, אז חולי זה דבר מספק. כי מה זה חולי? חולי זה לחזור לתודעת תינוק. ותודעת תינוק זה אומר המון אי ודאות. המון אי ודאות והמון תחושות לא נוחות שצריך לתת להם סיפוק ומענה. בין אם זה רעב, בין אם זה כאבי גזים, בין אם זה כאבי שיניים, התינוק ערני ודרוך על מנת לספק את הצרכים שלו. ומתי מופיע חולי? מתי מופיע התמרור הזרה הזה? כשאנחנו נמצאים בלתת לאחרים ושוכחים לתת לעצמנו. כשאנחנו מנסים לעשות יותר ולתת לאחרים, וזה מרוקן אותנו. במצבים האלה מגיע החולי. והחולי הוא דורש סיפוק והקשבה. וכמובן שהחולי גם מביא איתו אהבה עצמית. ומה זה אהבה עצמית בתודעת תינוק? אהבה עצמית זה לעשות את מה שאני מבין, את מה שאני מנסה להבין, ולהשלים עם המציאות שקורית. זאת אומרת, להסתפק במה שאני מצליח להשיג בצרכים שאני מצליח להשיג בתוך חוסר הוודאות הזאת. ותודעת תינוק זה באמת להבין שלספק את הצרכים שלי ולהפעיל אהבה עצמית זה מה שבסוף שומר עלינו בחיים.